מחלקים את משקל הפירות ל100 ומוציאים מתוכם כמות הגדולה ממאית. כך יש לעשות בכל אחד מסוגי הפירות העומדים להפרשה ומכל דרגת חיוב. פעולה זו אינה נחשבת להפרשת תרומות ומעשרות, כי אין קובעים בה אילו פירות מיועדים לכל מתנה. כדי לבצע את ההפרשה חייבים לומר את נוסח ההפרשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש תרומות ומעשרות. הפרשת תרומות ומעשרות היא מצווה, ויש לברך לפני עשייתה. מברכים רק כאשר יודעים בוודאות שהפירות חייבים בהפרשה, תבל ודאי. כאשר יש ספק, כגון פירות שנקנו בשוק, אומרים את נוסח ההפרשה ולא מברכים. מה שאומר עכשיו יחול על כל מין בנפרד. משפט זה מתייחס למקרה שבו עומדים להפרשה פירות שונים. במקרה זה קובעים בפירוש שאמירת נוסח ההפרשה תחול על כל מיני הפירות העומדים להפרשה, ולא רק על מין אחד. המאית הנמצאת בתחתית של מה שהנחתי בצד תישאר בינתיים תבל. שאר מה שהנחתי בצד הרי הוא תרומה גדולה על הכל. באמירה זו קובעים איזה חלק מתוך הפירות המונחים בצד יהווה תרומה גדולה. תחילה מגדירים את מיקומה של המאית בחלק התחתון של הפירות המונחים בצד, בהמשך ההפרשה נשתמש במאית זו, וקובעים שהחלק הנמצא מעליה הוא תרומה גדולה. המאית הנמצאת בתחתית של מה שהנחתי בצד תישאר בינתיים תבל. שאר מה שהנחתי בצד הרי הוא תרומה גדולה על הכל. חלק זה מהווה תרומה גדולה לא רק על הפירות שהוא הופרד מהם, אלא גם על המאית הנמצאת יחד איתו בצד. המאית שהזכרתי ועוד 9 מאיות בצד העליון של מה שברצוני לתקן, הרי הן מעשר ראשון. לאחר הפרשת התרומה הגדולה, מתייחסים לכל היבול העומד להפרשה כ100 מאיות. עשירית מיבול זה הוא מעשר ראשון, 10 מאיות. המאית שהזכרתי ועוד 9 מאיות בצד העליון של מה שברצוני לתקן, הרי הן מעשר ראשון. בפסקה זו קובעים את מיקומו של המעשר הראשון, השווה ל10 מאיות. חלקו מונח בפירות המונחים בצד, וחלקו נמצא בכלל הפירות. מאית אחת נמצאת בחלק המונח בצד, ועוד 9 מאיות נמצאות בחלק העליון של כלל הפירות. המאית שהזכרתי, הרי היא תרומת מעשר. פסקה זו מתייחסת למאית הנמצאת בפירות המונחים בצד. עשירית מהמעשר הראשון היא תרומת מעשר. מאית אחת. בשלב הקודם קבענו שהיא חלק מהמעשר הראשון. עכשיו אנו קובעים שזאת תהיה תרומת המעשר. עוד 9 מאיות בצד התחתון של מה שברצוני לתקן, הרי הן מעשר שני. פסקה זו מתייחסת לפירות הנמצאים בחלק התחתון ביותר של כלל פירות התבל. באמירה זו קובעים ש9 המאיות הנמצאות בחלק התחתון הן מעשר שני. 9 מאיות אלו הן עשירית מתוך 90 המאיות שנשארו בפירות לאחר הפרשת המעשר הראשון. ואם צריך להפריש מעשר עני, הרי הן מעשר עני. בשנים ג' או ו' למניין שנות שמיטה, שבהן נוהגת מצוות מעשר עני במקום מעשר שני, קובעים שאותן 9 מאיות תהיינה מעשר עני. כדי שהמפריש לא יצטרך לבדוק בכל הפרשה באיזו שנה הפירות גדלו, או כאשר יש ספק מתי גדלו הפירות, כדאי לומר פסקה זו בכל מקרה. עוד 9 מאיות בצד התחתון של מה שברצוני לתקן, הרי הן מעשר שני. ואם צריך להפריש מעשר עני, הרי הן מעשר עני. בזמן הזה מותר לאכול את הפירות שיועדו למעשר שני, רק כאשר מעבירים את קדושתם למטבע. פעולה זו נקראת חילול. יש לוודא שנמצאת ברשותך מטבע לחילול מעשר שני ונטע רבעי. ללא מטבע כזו,
הפירות אסורים באכילה גם לאחר ההפרשה. חילול מעשר שני הוא מצווה בפני עצמה, ויש לברך לפני עשייתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לפדות מעשר שני. מברכים על החילול רק כאשר יודעים בוודאות שהפירות חייבים בהפרשת מעשר שני. 4 תנאים חייבים להתקיים לכך, והם: יודעים בוודאות שעדיין לא הפרישו מהפירות תרומות ומעשרות, קיימת ידיעה ברורה שהפירות גדלו באחת מהשנים האלו, א', ב', ד' או ה', למניין שנות שמיטה, הפירות גדלו בוודאות בתוך גבול עולי בבל, ידוע שבעל הקרקע הוא יהודי. כאשר תנאי אחד לא מתקיים, אין מברכים. מה שקבעתי למעשר שני, בתוספת רבע מערכו, הרי הוא מחולל כל דרגת חיוב על פרוטה ורבע בנפרד, במטבע המיועדת לכך בשבילי. יש לעקוב אחר מספר החילולים. למשל, על מטבע של 10 אגורות, אפשר לחלל רק כפעמיים עד 3, ולא יותר. בית האוצר מייחד לכל המנויים בו 20 פרוטות כל יום. דבר החוסך מהמפריש ייחוד מטבע לצורך חילול מעשר שני ונטע רבעי, ומעקב אחר האפשרות לחלל בה. לאחר אמירת נוסח ההפרשה, יש לעטוף את הפירות המונחים בצד, שהם בעצם תרומה גדולה ותרומת מעשר, בשקית בתוך שקית, ולקוברם באדמה או להניחם באשפה. וזאת, מכיוון שיש בפירות אלו קדושה שאינה ניתנת לחילול, ובזמן הזה, מפאת הטומאה, אסור אף לכהנים לאוכלם. אם הפירות חייבים בהפרשה בוודאות, יש לתת את המעשר הראשון ללוי, ובשנת מעשר עני יש לתת את מעשר העני לעני. מנויים בבית האוצר החתומים על הסכם עם עני ולוי אינם צריכים לבצע את הנתינה בפועל, כי הפירות שהם ייחדו לכך מהווים פריעת חוב של עני ולוי מסוימים עבור ההלוואה שניתנה להם.